איך עושים שלום? איך אנחנו יודעים שיש לנו שלום? כל עוד יש איזה חשש הכי קטן, שיש איזה איום, שלום זה לא. גם אם אין מלחמה, וגם אם כרגע המצב רגוע, שלום זה לא. שלום עושים עם אויבים, כמו שאמרו אלה שלא באמת עשו שלום, אבל לא משנה. אבל זה נכון, שלום עושים עם אויבים. אם אנחנו עכשיו נעשה הסכם שלום, שבו כל תושבי צפת יתחייבו ב100%, שאף אחד לא הולך לשגר טילים על השני. אז זה לא יעזור. כי אין איום של טילים מתושב צפת אחד על השני. כולנו יודעים שאם אנחנו רוצים שההסכם שאנחנו נשיג יהיה אמיתי ובטוח, אז אחד מהדברים שצריך להקפיד זה מי ממצמץ ראשון. מי רודף אחרי מי? מי עושה למי טובה בהסכם שלום הזה? אם אנחנו אלה שצריכים לרדוף, ואנחנו אלה שהכי מסכם, ואנחנו מתחננים לאויב, בבקשה בוא תעשה איתנו שלום, אז גם אם בסוף הוא הסכים וזה באמת קרה, אנחנו לא רגועים שזה באמת אמיתי. כי הוא עושה לנו טובה ומי יודע מה היה מצב רוח שלו מחר בבוקר. אבל אם אנחנו לא ממצמצים, זה הוא צריך לרדוף אחרינו, אנחנו לא אכפת לנו שהוא יבוא ושהוא ירדוף ושהוא יתחנן ושהוא יבקש את השלום, אז השלום הוא בטוח הרבה יותר אמיתי והרבה יותר יציב.